צוותי הרפואה, זמן פנוי שאתם מקדישים לנו על איכות ושירות. אין עליכם. ולא לשכוח, אלכוג'ל. ליק ליק. לצוותי הרפואה. תודה רבה. לכל הרופאים והרופאות. כל הרופאים והרופאות. ולסבתא סיגי. לסבתא סיגי. ולכל האחיות. לכל האחיות. שמה הם מחפשים תרופה למה? לחיידה. תודה לצוותי הרפואה. תודה לאיכות הצלה. תודה. תודה רבה.